שלום, מה נשמע חברים? איזה יופי שעשיתם הזמנה דרך מערכת הבוקינג המשוכללת שלנו. לי קוראים אלעד מלייזר סטרייק ואני רוצה לברך אתכם על שהצטרפתם למשפחה של לקוחות לייזר סטרייק. אנחנו חברה שקיימת כבר משנת 2014, אנחנו אוהבים מאוד את מה שאנחנו עושים וחשוב לי להגיד לכם שאתם בידיים טובות. ולאורך כל המסע שלכם עד לאירוע עצמו וכמובן גם לאחר מכן, אנחנו נמצאים כאן בשבילכם ועבורכם כדי לתת לכם את מעטפת השירות הגבוהה ביותר. אז מה מצפה לכם? קודם כל ב-24 השעות הקרובות, האירוע שלכם שמור ביומן, ואחד מהנציגים שלנו יחזור אליכם לפירוט נוסף, לוודא באמת שכל הפרטים נכונים, ולייצר לכם הזמנה דיגיטלית במידה ומדובר ביום הולדת. לאחר מכן, באותו שבוע של הפעילות, ייצור איתכם קשר המנחה של הפעילות. זה יכול להיות אני, או יונתן, או רוי, אחד משלושה מנחים, שכל אחד מהם הוא אבא לילדים בעצמו, בסביבות גיל ה-30, אפילו יותר, לצערי יותר, וניצור איתכם קשר בשביל לעשות איזשהו תיאום ציפיות, ככה לקראת הפעילות, להסביר מה הולך לקרות, שיחה מאוד מאוד חברית וכלילה. ביום הפעילות יצא אליכם הצוות, שזה או מנחה אחד או שניים, תלוי בחבילה שלקחתם, ויגיע אליכם משהו כמו 35 דקות, חצי שעה, תלוי בפקקים, בתנועה, אבל בגדול מספיק זמן לפני בשביל להתארגן, לדבר עם החוגגים, אם מדובר ביום הולדת, וככה להכיר אותם, וכמובן שהפעילות תתחיל. אני אעביר לכם בוואטסאפ גם איזושהי אינפוגרפיה שבה אנחנו נותנים איזשהו הסבר על איך נראית הפעילות מבחינת לוח הזמנים, מבחינת המבנה שלה, ואני גם אעביר לכם בוואטסאפ דוגמה להזמנה שאנחנו מייצרים לילדים שחוגגים יום הולדת. אוקיי? אז במהלך הפעילות חשוב לי להגיד שאנחנו מביאים את כל מה שקשור לתוכן הפעילות, שזה תפאורה ותלבושות מגניבות ואוהלי מסתור והגברה, ואנחנו דואגים כמובן לרובים לכולם ורובים משודרגים לחוגגים. כל מה שצריך מבחינת התוכן. אנחנו לא דואגים לשתייה, אנחנו לא דואגים לכיבוד, זה משהו שאתם תצטרכו לעשות. וכמובן הכל בצורה מתואמת ביחד עם המנחה שיגיע אליכם. לגבי הנושא של האזור הפעילות, אנחנו מאוד ממליצים על איזשהו אזור מוצל, אזור שאם אנחנו עושים את הפעילות בשעה חמה או אפילו בשעון קיץ, שזה רוב הפעילויות שלנו, אז גם אחר הצהריים עדיף שהאזור יהיה מוצל, כדי שהלדים של הרובים יוכלו להיראות בצורה הטובה ביותר. זה מאוד מאוד יגביר את החוויה של הלייזר טאג ויעצים את חוויית ההנאה של הילדים. אז זהו, זה בגדול הדברים. אם יש לכם עוד שאלות לגבי הפעילות, אתם מוזמנים שוב לפנות כאן בוואטסאפ, ומעבר לזה אני מאחל לכם המון המון מזל טוב ונתראה בקרוב, ושוב תודה רבה שנתתם בנו אמון. להתראות.